אם כן, אורות המלחמה דלת. לולך את העגל היו האומות יושבות ארץ ישראל משלימות עם ישראל ומודות להם. מודות להם שארץ ישראל שלנו. משלימות עושות שלום ולא מלחמה. כי שם השם הנקרא להם, היה מעורר בהם יראת הרוממות, ולא הייתה שום מלחמה נוהגת, וההשפעה הייתה הולכת בדרכי שלום כבימות המשיח. חטא העגל זה חטא חמור מן בגידה בריבונו של עולם, מן חולשה, מן בלבול. חטא העגל מוסבר בספר הכוזרי, בספר נפש החיים לרבי יחיא מוולוז'ין, שער א' פרק ו' הגהה, שזה כמו חטא האדם הראשון, כלומר, אנחנו מחליטים מה טוב ומה. רלטיביזם מוסרי, פלורליזם מוסרי, ואיתם כאלוהים יודעי טובה. אז זאת אומרת שזה לא עבודת אלוהים, יוצא שהאלוהים זה האדם. זו נפילה גדולה מאוד. חטא הגויים היו מעריכים אותנו ומכבדים אותנו. ומשלימות עם ישראל. יהושע בן נון שלח שלוש איגרות, כידוע. איגרת ראשונה. מי שרוצה ללכת, יכול ללכת. הגרגשי האמין והלך. השם נתן לו באפריקה אדמה טובה כמו כמו. מי שרוצה לעשות שלום, יכול לעשות שלום. הגבעונים עשו שלום. מי שרוצה להילחם, יכול להילחם. כמעט כולם לחמו. אבל אם היינו במדרגה עילאית, זה היה מסתדר בלי מלחמה. הוא כותב את זה בהרבה איגרות. יש גויים שאוהבים את עם ישראל, מכבדים את עם ישראל מאוד מאוד. אם עם ישראל שחוזר לארץ ישראל, הוא מלא תורה, קדושה, יראת שמיים, אז הגויים תומכים. אבל אם מחללים שבת וזה, זה לא עם השם, אז הגויים לא תומכים. יוצא שחילול שבת הוא שאר עבירות, אומר הרב קוק באיגרות, זה פשע לאומי שמעכב הקמת המדינה. וגם בימינו, אם עם ישראל היה מופיע בשיא המדרגה, הרבה גויים אידיאליסטים גדולים וחשובים היו תומכים בנו. אבל חטא העגל גרם
ממלכת העגל היו אומות יושבות ארץ ישראל משלימות עם ישראל, עושות שלום. שלום אין הכוונה במדינה דו-לאומית. השלום הכוונה שזה מדינה שלנו והם פה מיעוטים. מבחינה אישית, אולי לכבד מאוד. מבחינה לאומית, לא, אין להם שיטות. אין להם אוטונומיה, אין להם כלום. זו מדינה שלנו. כי והיו מודות ומודות למודות שזה שלנו. כי שם השם הנקרא להם היה מעורר בהם יראת הרוממות ויראו כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. לא יראת המכות, יראת הרוממות. ולא הייתה שום שיטה מלחמה נוהגת. ועצר לי לכם. היו נכנעים. והשפעה הייתה הולכת. היינו משפיעים טובה וברכה לגויים. ודרכי שלום כי בימות הראשי. אם כי כתוב שהמשיח יעשה מלחמות. פסוקים בישעיהו, בסוף, ואמבוס עמים באפי, וירמסם בחמתי, ויעז לארץ יצרם מדוע, על דום ללבושך ובגדיך כדורך וגת. וגם הרמב"ן אומר, הלכות מלאכים פרק א' הלכה א', יוד א', הלכה א', הלכה ד', שהמשיח יעשה מלחמות. אבל יש גם מקומות כתוב שיש שלום, ויעזלים כבש, ויקעמים בשבט פיו, וכיתותו חרבותם לעיתים וחניתותם, ונזמרות לא יישגו אל גוי חרב. וגם הרמב"ם כותב, בהלכות מלאכים סוף פרק י' בין שיש שלום, אז מה? זה סתירה רמב"ם רמב"ם. זה סתירה ישעיהו ישעיהו. לא, אומר הרמב"ם. זה בהתחלה, זה בסוף. בהתחלה היו מלחמות, ובסוף השפעה דרך שלום. גם ישעיהו, מה שכתוב פה, השפעה תלך בדרכי שלום. מי איבדת? דרכי שלום זה כשתתיישב מלכות המשיח. לא בהתחלה. בהתחלה מלחמות גדולות. רק אחרי גרם ונתאחר הדבר אלפי שנים. אז מה יהיה? אז עכשיו יהיו כל החיים לעולם חרב ומגויים? לא. איך הבעיה תיבטא? שם השם יהיה נקרא עלינו. וגם הגויים יתרוממו ויראו ששם השם נקרא עלינו. רק אחרי גרם וכל מסיבות העולם אנחנו זאת זו בזו להביא את אור. ריבונו של עולם, יש השגחה אלוקית על הפרט, על האומה, על כל המין האנושי. קושי א', אז אין בחירה חופשית. קושי ב', למה אני לא רואה? תשובה, שתי
שתי הקושות ותרצה אותה אחת את השנייה. כיוון שאתה לא רואה, יש ברירה חופשית. וכדי שתהיה ברירה חופשית, אתה לא רואה. אז איך, אז אם אני לא רואה, איך אתה אומר שהוא עושה? הוא עושה בגלל שהוא פועל דרך המסיבות. מתחבא בתוך האירועים הגדולים. מי זה עומד אחר כותלנו? משך מן החלונות, מסיץ מן החלונות. מה שזה נפל, זה בגלל השם או בגלל חוק הקפידה? תשובה, מאת השם דרך חוק הקפידה. הסיבה, חוק הקפידה, סיבת הסיבה, השם. השורש, שורש השורש. השם הוא פועל דרך כוח הקפידה, כוח הקפידה. רב, למה חייתם רבים יותר חמורים? כי א', שניהם חמורים מאוד, אלא קיבלנו עונש יותר גדול וחייתם מרגים. העונשים של הקדוש ברוך הוא זה לא נקמה, זה תיקון. פחדנו, אז צריך ללמוד גבורה 40 שנה. אי אפשר לכבוש את הארץ אם אנחנו פחדנים. אבל זה חטא המרגל. אבל פה מדובר בחטא העגל. תסתכלו פה, בעמוד קוף צדי א', שורה י' ד', הולכת העגל, משפטים רבה, אילו המתינו ישראל למשה, ראיתם, אילו עמדים ישראל ומשה ולא היו עושים אותו מעשה, לא היו עקום ולא מלאך המוות שולט בהם. ראשית רבה. נכון? מקורות. אבל כל מסיבות העולם אינן אחוזות זו בזו להביא את אור השם בעולם. ריבונו של עולם מביא אור השם. יותר אור. יותר אמונה, רוח התורה אדמו יכול שקודם את זה. יותר דבקות, הוא דוחף. דוחף כלפי מעלה. דוחף דרך הנשמה. דוחף דרך אירועים בהיסטוריה. דוחף בגלוי, ניסים, אבל בעיקר דוחף בסתר. כל מסיבות העולם. נסיבות, אירועים וכן הלאה. אחוזות זו בזו להביא את אור השם בעולם. לאט לאט יש יותר ויותר אור בעולם. פעם היה, תגידו, גרוע מאוד, פעם היה הרבה יותר גרוע. וחטא העגל ימחה
לגמרי. מה שנקרא רלטיביזם מוסרי. הרבה אמונה בשם, הרבה דבקות בשם. לא יחי את העגל, כן. שם השם נקרא היום עלינו יותר מאשר לפני הגלות? עכשיו ארץ ישראל מאשר בגלות. כן, לא מצד מה שהוא נראה, מצד ה... האם שם השם יותר נראה עלינו עכשיו במדינת ישראל מאשר לפני מדינת ישראל? ריבוי של כל ההשכלה וכו'. לא, זאת אומרת, עוד לא, שכל הסדר שלו על פי שמשהו. כן. כאילו שהשם גדול מדינת ישראל. כל הגויים רואים. שמשה אמת ותורתו אמת והנביאים אמת. יש כאלה שזה מרגיז אותם. הם לא אוהבים אותנו, יש שזה מרומם אותם. בגלות, ספר הכוזרי, ואני לא אשאל את היהודים כי חוכמת המסכן בזויה. די לי לראות את שכלותם. אם הוא שפל, אז הוא ודאי לא צודק. כמובן זה לא טיעון אמיתי, אבל זה הטיעון. עכשיו... מדינת ישראל, קידוש השם גדול. גם עצם המדינה, וגם הכלכלה, וגם הצבא. זה יראת הרוממות? כל זה נשאר בתוך יראת הרוממות? כן, זה לא, לא יראת הרוממות לילה לילה. אבל... מעריכים מאוד. וכל רואיהם יכירו, כי אם זה רבי ערך השם. כולם יכירו שאנחנו עם השם. יש בזה ריח לתפירה. בעולם יתוקן באורח שלום ורגשי אהבה. לא מלחמה, אלא, כמו שאתה אומר, יראת הרוממות, הערכה גדולה על עם ישראל. ונועם השם יוחש בכל לבב. עכשיו, נועם השם לא מוחש. הרבה אנשים אומרים, תורה, מצוות, זה הכבדה. חייבים, חייבים, טוב. נעשה את המינימום, טוב. לא חשים לא אנשים. לעתיד יחוש, יתענגו ולא אנשים. גם היום אנחנו מתענגים במצוות, אבל לא כמו שיהיה אז, מעט. לענג רוח ולדן נשמה. הרוח והנשמה. רוח זה הצד הרוחני שבאדם. תורה, מצוות, מידות טובות. נשמה זה חלק אלוקם ממעט. זה שהגירושי פנה לאפריקה, כן. זה בגלל שהוא הרגיש שהוא צריך להיות שם? מי הרגיש? הגירושי. הרגיש את מה? את זה שעם ישראל מגיע ו... הנה, בעצם מה שתיארנו פה. זה שהוא עזב, זה היה בגלל ההודעה לעם ישראל, או בלי קשר. ודאי, יהושע אמר, אתם יכולים ללכת. כתוב, הגרגשי האמין וקינה. ראה גלות עם ישראל. זו דוגמה לדבר הזה? כן. יש אומרים, למה ארץ ישראל נקראת ארץ כנען? אז זה לא ארץ כנען. זה בזכות הגרגשי. שהודה שהארץ הזאת היא שלנו, אז הוא יהיה לו פרט. ולכל בהם תחיה נפש כל חי. כל מי שחי. אדם, בעל חיים, לא משנה. הוא יכיר בזה. אבל בינתיים צריך מלחמה.
היו ציונים שחשבו שעם הקמת המדינה והציונות תחדל לאנטישמיות. למה יש אנטישמיות? יש להם טענות שאנחנו טפילים בגלות, לא עובדים, מכירים כל הטענות האלה. אבל עכשיו יש לנו מדינה, אנחנו עובדים, פרודוקטיביים וזה, יעריכו אותנו. טעות. השנאה היא הרבה יותר עמוקה מזה. יש גויים אוהבים אותנו. האנטישמיות עברה הסבה לאנטי-ציונות מצד הגויים. הם לא אוהבים מה שאנחנו מלמדים. לא תגנוב, לא תרצח, זה מעצמנו. לכן שנאים אותנו. הרב לא כותב כבר, אתם מתקנים את הרגל. הוא אומר, מתקנים חטא העגל על ידי ריבוי אור. הוא אומר, להביא את אור השם בעולם, וחטא העגל ימחה לגמרי. על ידי אור השם. על ידי לימוד תורה, ומידות טובות, וריבוי אור השם. זה יפתור את הבעיה. כל אסון שפוקד את עם ישראל, יש פה קצת נפלא להיות. הוא אמר, ביום פוקדים פקדתי. אין לך צרה שבא לישראל שאין בה כוח טוב. פירור. כל מלחמה, כל זה, כל... כן. חטא העגל אמרנו. זה שאני במקום ריבונו של עולם. אני יודע מה טוב מה רע, אתה לא צריך להגיד לי. כן, זה מקור כל החטאים. יש, גם אם אני יודע מה טוב ומה רע, היצר אומר, תעשה רע. אבל יצר רע יותר חכם מזה, הוא לא אומר תעשה רע, הוא אומר, אה, זה בסדר, אז זה הם כל חטאת, חטא העגל. חטא כללי, גדול. שורש כל החטאים. אז זה היה ככה לולא חטא העגל. אבל זה לא הולך לאיבוד. זה יהיה בסוף, פסקה ה'. הכבישה המוסרית שעל פי התרבות החולונית ששאלת הרבה על עמים יקה את ליבם. הליבם. יש בעמים כבישה מוסרית. אתה חייב להיות מוסרי אם לא תקבל מכות. אסור לך לגנוב, אסור לך לגנוב, זה, כל מיני דברים אסורים עליך. מכריחים, זה כבישה, כובשים, מכריחים, מוסרי, שעל פי התרבות החולונית של חול. אם זה על פי התורה, לא צריך לכבוש. לעורר, לקדושה, לטהרה, למידות טובות, לאהבת הבריות. אבל אם זה תרבות של חול, צריך להכריח את האנשים. אז מכריחים את האנשים להתנהג יפה. אבל הם לא אוהבים את זה. זה מעצבן. גם כשזה לתועלת. זה לא לתועלת שלי, לתועלת אחרים. מבין, אבל שככה חברה מתנהלת. זה מעצבן. אני יודע, זה מעצבן אותי. לא מבין שאפשר להתנהל, כל אחד... בסדר, אבל זה... אני מצידי הייתי גונב ועושה הכל. לא נותנים לי. זה מעצבן. אבל אתה לא אוהב שיגנבו ממך. כן, אבל אני אוהב לגנוב לאחרים. אבל אם אתה לא... תסמכו עליי, בסדר? אל תארגנו לי את החיים. אני אגנוב וזהו.
מעצבן. אז הקבישה המוסרית של פי תרבות החולונית, ששלטה הרבה על העמים, מאות שנים, אלפי שנים, הציקה ליבם. זה מציק. לא נותנים לי לעשות מה שאני רוצה. זה אסור, זה אסור, זה אסור, הכל אסור. שלטה במשך אלפי שנים. היום פחות. כי היום הרבה דברים שהיו אסורים אז מותרים. מותר לנאוף וכן הלאה. ולא לא עושים צרות. שלטה הרבה זה הכבישה. הכבישה. אבל היא עדיין שולטת. אבל פחות. והרבה מידות רעות, חולאים וקצפונות. קצפונות זה כעס, זה מעצבן. ומידות רעות וחולאים. יצר הרע. נצברו במעמקי נשמותיהם. בעומק הנשמה, אני מעוצבן נגד המוסרי. אני לא אגיד את זה בכל רב, כי זה לא יפה. זה לא תקינות מדיניות, לא פוליטיקי וקורקט. אבל בין מפנים זה מה שאני מרגיש. מה מחזיק אותם בכל זאת? הכבישה. מי? מי של המלך? של המלך, של השלטון, של החוקים, יש מלא חוקים. אבל מי מחזיק את זה? את היכולת בכלל לתת איזשהו חוק לעמים? מי מחזיק את היכולת... מי עוקף את החוקיות הזאת, מי כל הזמן תסכל אותה? מי עוקף את החוקים? איך אפשר שיהיה חוקים? זה כל הזמן עם מצב של תסכול, למה צריך לקרות על המלחמה? לא, אני הבנתי כלום. אתה שואל מי כופה על החוקים במדינה? כן, אבל למה בכלל הם יקבלו על עצמם חוקים? למה שיקבלו חוקים? ומי כופה? אם זה גורם להם לכל התיאור הזה. כן, למה הם מסכימים לקיים את החוקים? ומי כופה? זו אותה שאלה. המשטרה. בבתי משפט ובבתי סוהר. או לפעמים הביקורת החברתית, איך אתה מתנהג. אבל זה מצטבר בפנים. אם אני עושה רע, אני עושה רע, גמרנו. פה לא נותנים לעשות רע. אז אני מעוצבן מבפנים. אבל אין לי מה לעשות. אם אני אהיה משטרה בבית סוהר, יש שין ג' ושין ב', אז מה לעשות? נצברו במעמקי נשמותיהם. בעומק הם שונאים כל זה. הם לא אומרים בקול. אחרי שיגידו איך אתה מדבר. אז מה יהיה? יש פה סתירה. בין החוקים. שקופים על האדם דבר נגד נטייתו. והנטייה הפנימית, המודעת או לא מודעת, נעשית יותר ויותר, הוא צובר, איך אומרים? שלילה. צובר. אז מה הפתרון? והם, מי זה הם? המידות הרעות החולים והכספונות. יוצאים מחרצובותיהם, זה באותו חרצובות, זה סגור, סגור במנעולים, מתפרצים על ידי המלחמות.
המלחמות זה שסתום של ביטוי כל הרשות של הגויים. רבות הדמים וגדולות האכזריות. הוא מדבר במיוחד מלחמת העולם השנייה. מה? הראשונה. שהייתה המלחמה הכי נוראה מכל ההיסטוריה. קראו לה המלחמה הגדולה, המלחמה השנייה עוד, עוד יותר גרועה. אבל זה לאחר הרב קוק. אז המלחמה היא בעצם כמו פריקת לחץ? זה פריקת לחץ. אבל מצד שני זה מעצים. לא, לא אמרנו שזה טוב. הוא מתאר את העובדה, הוא לא מצדיק. אז המלחמה היא בעצם מטיבה עם העולם או... היא רעה מאוד. היא רעה מאוד. היא נוראה ואיומה. זה משהו אחר. זה משהו אחר. המלחמה זה נורא והיום. אבל הדבר הנורא והיום הזה, יש לו תוצאות. זה בהמשך. ודאי זה נורא והיום. למה זה נורא והיום? הוא אומר, רבות אדמים גדולות אכזריות. הנאותה, האכזריות, יותר, לטבעם, הבלתי מזוקק. הטבע שלהן לא מזוקק, לא טהור, פראי. המלחמה יותר מתאימה לטבע הפראי של המין האנושי, מאשר הכבישה המוסרית. הכבישה המוסרית היא מלאכותית. המלחמה זה הם, אמר איינשטיין. המלחמה היא הברומטר של עם. אתה רוצה לדעת מה המצב המוסרי של עם? הבית איך הוא מתנהג במלחמה. משפט שני, הברומטר נמוך. תראה איזה פרי אדם במלחמה. עם ישראל לא. אנחנו לא פרי אדם במלחמה. כי בפנים אנחנו אנשים טובים. אז אנחנו הולכים למלחמה. מה שנקרא, מלחמה בלית ברירה. אבל העמים, הם לא מתנגדים לזה שמדי פעם איזה מלחמה קטנה. כדי לפרוק. מה זה הטרד אותם בגדוד? מה זה? הטרד אותם בגדוד. כמה שרצו לסבול אותו, את... בדבר חיובי. החרדים, הם לא הולכים לצבא. אז יש להם עודף אנרגיה. אז הם נוסעים עם רכב בצורה פראית. אז בוועד הישיבות של החרדים לא נותנים לו דחייה לצבא אם יש לו רישיון נהיגה. הוא לא יכול לעשות רישיון נהיגה. כי נוהג. אצלנו את האנרגיה מוציאים בצבא, התנחלויות וכן הלאה. אצלם לא. אבל זה לא בגלל רישות. הם לא רשעים. זה טבע בלתי מזוקק עדיין. אז מה יהיה? כלומר, אתה שואל שאלה, מתי תחדל המלחמה? תשובה, כשטבע הגויים יהיה טהור. שאלה, זה עלול לקחת הרבה זמן. תשובה, נכון. תתכונן נפשי. כלומר, מה שהערבים עושים, הם אלימים במלחמה. אומרים בגלל שטחים ארץ ישראל. בגלל שהם אלימים ורוצים מלחמות, תופסים טרמפ על ארץ ישראל. איך אתה יודע? כי לפני קום המדינה גם היו כאלה.
ולפני הציונות גם היו כאלה. זה בגלל שלקחתם את השטחים. אבל לפני מלחמת ששת הימים שלא לקחנו שטחים, גם היו כאלה. ולמה הם הורגים אחד את השני בסברה ושתילה? הרי לא לקחו שטחים. הם אלימים. אז אדם, הוא עושה מלחמות כי הוא אלים. מתי האדם יחדל במלחמות? כשלא יהיה אלים. אז מה, בינתיים יהיו מלחמות כל הזמן? לא, בינתיים צריך. כמו שיש כבישה על הפרט לא להיות אלים, יש כבישה על העמים לא לעשות מלחמות. איזה השפעה? כלומר, השפעה שאנחנו מדברים עליה, שאירעת הרוממות, כרגע אנחנו לא מדברים על אירעת הרוממות, זה הפסגה הקודמת. כרגע אנחנו מדברים שבמלחמה הוא פורק את הרישום. זה קין. קין, למה הוא הרג את הבל? כי הוא היה אדם רשע, זה בהמשך. הקינות. הוא היה אדם רשע, והשם אומר לו, תיזהר, לפתח אתה תרובץ. אתה עוד מעט תעשה אסון. אבל אתה יכול להתגבר, הוא ימשול בך, אתה יכול להתגבר. אבל אם אתה לא מתגבר, יהיה אסון. החטא הוא בפנים, בתוך קין. מוכן לפרוץ. אבל אומרים, זה בגלל שרבו על הרכוש, ורבו על בקה בית המקדש, ורבו על התומה השלישית. זה ההזדמנות. מה שנקרא קזוס בלי, הסיבה הרשמית. למה זה פרץ? אז זה פרץ בגלל הרישות הפנימית. אבל השם אומר לו, אתה תוכל להתגבר אם אתה רוצה. אז יש מלחמות. כי הימים הם רעים. יש כזה סיפור. קרב פונטנוי. זה משל, זה לא קרה. בין הצרפתים והאנגלים. כל הזמן לחמו, לחמו, לחמו. כך הרבה זמן לא לחמו. זה משעמם. טוב. אין על מה להילחם. מעצבן. ניזום מלחמה. על מה? נשמע, זה קרב פונטנה, כל הצרפתים, כל האנגלים, מסודרים, כולם, קצין אנגלי, תקוב הנוצות, תראו ראשונים, רבותיי הצרפתים, תראו ראשונים, רבותיי האנגלים, יחלפי נימוסים, כי גם האנגלים, גם הצרפתים מאוד נימוסים. טוב, בסוף, הקצין הצרפתי ניצח. כלומר, האנגלים יירו ראשונים. קצין האנגלי, אחת הפשק, אש! כל השורה הראשונה של הצרפתים נפלים. כובע נוצות, תורכם, רבותי הצרפתים. קצין צרפתי, אחת הנשק, אש! שורה ראשונה. תורכם, רבותי האנגלים. יורים, תורכם, תורכם. מנומס, מסודר. כמו משחק שחמט. טוב, בסוף הידלדלו השורות, שני הקצינים אומרים, טוב, עכשיו כללי, כולם. כולם יכולים, אז כולם יכולים. זה לא קרה. זה משל על הצורך הנפשי של מלחמה. היו הרבה פעמים מלחמות שיזמו המנהיגים, אחרת הייתה פורצת מלחמת אזרחים. שזה מאוד לא נעים, מלחמת אזרחים. ומלחמה נגד עם אחר, זה מלא תהילה. ראו שעומדת לפרוץ מלחמת אזרחים, ארגנו, יזמו, מלחמה עם אזרחים. הערבים, הם היו הורגים אחד את השני. אז הם משתדלים לנווט נגד מדינת ישראל.
יש שם סונים ושיעים. סונים אחד השני, שנאת מוות שאי אפשר לתאר. הסונים והשיעים. זה סוגים שונים של... של ערבים. הורגים אחד את השני, זה לא מכובד. נגד מדינת ישראל זה מכובד. אז הפילוסוף קאנט אמר, יש לו עוד שני רעיונות איך למנוע מלחמות. יש לו הרסן הכלכלי, כלומר, כל העמים יהיו קשורים כל כך אחד עם השני, שמדינה שתקה את השנייה, היא בעצמו מוכרת, קונה נזק כלכלי. ויש הרסן האיומי. כלומר, מלחמה תהיה כל כך נוראה, שגם אם אתה מנצח וחוטף פצצה גרעינית אחת, לא כדאי עסק. אבל זה לא פועל משהו. כי המדינות הגדולות עושות מלחמה דרך האחרות. מוכרות נשק וכן הלאה. אז זה לא שהאמריקאים עוסקים במלחמה. הם באים לעזור לאיראן ולעיראק וזה. איי, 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 איי. אז זה נאמר, איי, איי, איי. הבנתם את העיקרון. אז זה בגלל הרישות. דיברנו על זה גם קודם, שבפסקה ב' דורות הראשונים, לא פורקן מאוויים תוקפנים. הרב חרב פה בשיעור שצריך לסתום את המלא, כדי שזה לא יפנה לישראל. גם בעם ישראל הוא צריך את ה... צריך לשנוא את עמלק כדי שלא נשנא, שלא נשנא אחד את השני. זה חידוש. במילא אנחנו לא יודעים מי זה עמלק. אז קשה לשנוא את עמלק. אפשר לשנוא עמלק תיאורטי, אבל אנחנו לא יודעים מי זה. מה, זה הגרמנים? אולי. הערבים. הרב קוק אומר באגרות, לא לשנוא את הערבים. להילחם, ודאי צריך להילחם. טוב, בזמנו לא לחמו, עכשיו תילחם, אבל לא צריך לשנוא. מה? בשביל מה לשנוא? אנחנו לא שונאים אותם, אנחנו מגינים על עצמנו. זה מושג של התיאורטיקן של המלחמה הגרמני, קארל פון קלאוזביץ. הוא אומר, במלחמה כמו במלחמה, עדיף לא להילחם. אבל אם אתה נלחם, צריך להילחם בכל הכוח. אחרת אתה מבזבז משאבים, מבזבז כוחות. כל האמצעים קשרים. זה המושג של קארל פון קלאוזביץ. יש בזה אמת מסוים. למה את פתאום? עקרונית יש בזה מקום. חבל על הכוח, חבל על הזמן, חבל על זה. אבל יש הסכמים בינלאומיים. מה שהגידו פצצת אטום זה היה... אנחנו יודעים שהפצצה של אמריקאים הייתה מיותרת. אבל עקרונית כן. חבל וזה להתעסק. מכה אחת גדולה וזהו, זה דוד. שאול, פה מלחמה קטנה, פה מלחמה קטנה, פה מלחמה קטנה. אומר הנציב, במלחמות שאול נהרגו יותר ממלחמות דוד. כי דוד עושה מלחמה אחת, ספג אחד גדול, וגמרנו. שאול,
בדינות, בדינות. בסוף נהרגו בזמן שאול יותר יהודים ויותר אויבים. מה? אני אומר, היום אנחנו צריכים למכות בצורה... אבל היום אתה לא יכול, כי יש הסכמים בינלאומיים. אבל יש סברה. אנחנו אומרים, במקום לטפטף כל יום טיפת דם על המסך של הטלוויזיה, יום אחד הכל אדום ואחר כך נגמר. אבל זה נושא אחר. הנציב מסביר את זה. זה נמצא בספר של הרב הגר. האביב של הרב הגר, עוזמן אבל, יש לו כמה ספרים, אחד על שיטת הנציב במלחמה, אז הוא מביא שם את זה. טוב.